אין מה לדבר איתי. הלב רעב לאסיה. איך הלב רעב בכלל? הלב נעול על אסיה. ראש על הכתף, אבל הלב רעב לאסיה. לא קשוב לחדשות, זה לדבר עם ראש בלאדה. שלום לך. מקדונלד'ס ישראל קמלנג פתוע ביג אסיה, זה רום רצת של טוקיו, מומבאי וגם פנגן. זה תמיד תואנות לי קשיט קאפ ישראל מהקרן.